משני כיוון. שיחות אינטימיות ואישיות עם מנכ"ליות ומנכ"לים בכירים על ההצלחות, הכישלונות וההחלטות שמשנות כיוון. עם אור אליעז. שלום לכם, ברוכים הבאים לפרק חדש של משני כיוון, והיום אנחנו כאן עם יגאל צמח מקרן קשרים. מה קורה יגאל? טוב, יחסית טוב. טוב לזמנים האלה, מה שנקרא. כן, היום התשובה היא כפולה, איך באישי ואיך בכללי. אז בכללי כולם יודעים, ובאישי מנסים לשמור את הראש למעלה כמה שאפשר, זה הדבר הנכון. מדהים. אז ככה אנחנו תכף ניצול לעומקי הדברים, ואני ככה רוצה קודם כל לפני זה, זרקת לי פה בכניסה, איך שהגעת לאולפן, זרקת לי פה בכניסה, פודקאסט של משני כיוון, וגם אני שיניתי כיוון הרבה בחיים, ואני קצת יצא לי לראות בקורות החיים שלך, ברשתות, בדברים, גם את עולם תיווך דירות היוקרה שהתעסקת בו, וגם את קרן קשרים שהיום אתה נמצא בה. תספר לי קצת על שינוי הכיוון האלה שלך, איך אתה רואה את הזמנים האלה ואת השינויים שעשית לאורך הזמן. כן, בדרך כלל הנקודה הראשונה, המשבצת הראשונה שאתה מתחיל בה, היא משבצת שאתה מוסלל על ידי המשפחה. המשפחה אומרת לך, אם אתה במשפחה של רופא שיניים, אז אתה תהיה רופא שיניים, אתה במשפחה של אדריכלים, תהיה אדריכל. במקרה שלי זה התחיל בתור משפחה של רואי חשבון. אבא שלי היה רואי חשבון, הוא אמר לי, רואי חשבון זה מקצוע טוב, לך תלמד ראיית חשבון, אחותי למדה ראיית חשבון, היה לו משרד, אני למדתי ראיית חשבון, ומאוד השתעממתי, ואמרתי לעצמי, אוקיי, זה לא אני, ועברתי ללמוד משפטים. אמרתי, אוקיי, זה משהו שיותר קרוב לליבי, עברתי ללמוד משפטים במקביל ללימודי חשבונאות וכלכלה, ואחרי סיימתי סטאז' בחשבונאות, התחלתי לעשות סטאז' במשפטים. עבדתי בתור עורך דין פה בארץ אצל יוסי סגב, ואז אמרתי, בוא נשנה כיוון, ניסע לארצות הברית, נראה קצת מה קורה שם. עשיתי תואר שלי ב-NYU, ב-Corporate Law, ולקחתי את המבחני לשכה בניו יורק, הפכתי אותו עורך דין בארצות הברית, והייתי שנתיים בפירמה של עורכי דין ענקית, שנקראת סאליבן אנד קרומוול, בתור עורך דין במנהטן, וול סטריט לויר כזה. הרגשתי מאוד שמח שאני עושה עסקים, או שאני בעולם העסקי. חזרנו לארץ, ואמרתי, אוקיי, בוא נבין האם זה מה שאני באמת רוצה לעשות. התשוקה שלי הייתה לעסקים, לא כל כך לעריכת דין, ועברתי פה בארץ לפמילי אופיס שנקרא אורק, של מוריס קאן ושמואל מיתר, ושם התחלתי בתור יועץ משפטי, אבל מהר מאוד עבדתי לצד העסקי, הייתי אחראי על פעילות הנדל"ן שלהם, וישבתי בדירקטוריונים מטעם אורק. וראיתי שהנדל"ן מאוד נראה לי, ואז עשיתי שינוי כיוון, פגשתי את ניקולס ברגרוין, שהיה המשקיע הראשון שלי, והקמנו חברה, יזמות נדל"ן, בשם ברגרוין רזידנשל. וזו הייתה תקופה טובה, ב-2007, הכל היה ורוד ונחמד. הנפקנו את החברה, הנפקתי את החברה בתל אביב, גייסנו אג"ח, והקמנו פרויקט גדול שנקרא מאייר ברוטשילד, בשדרות רוטשילד 36, ואני עבדתי בהקמה של מגדל, שזה היה משהו חדש עבורי, אבל מאוד מרגש, ולמזלי הגדול, השוק מאוד עלה בתקופות האלה, בין 2006 ל-2015 השוק עלה למעלה, והשילוב של בניין סופר לקשורי בשדרות רוטשילד, ושוק שבא איתך למעט 2009, ששם היה איזשהו גליץ', אבל שרדנו את זה והמשכנו, וראיתי כי טוב, סיימתי את המגדל יצא באמת משהו שאני מאוד גאה בו. מגדל יפהפה, בתור אחד שעובר בפינת רוטשילד אלנבי שם לא מעט. כן, שהילדים שלי מסתלבטים עליי שאני חתיכת זקן או מה שאני אומר, כן, אבל זה... ושמתי בניין פה בתל אביב. רק אומר שהיה הרבה מאוד עבודה בזכות שותפים טובים ועבודת צוות טובה וטיימינג, בעיקר טיימינג. התזמון הוא מדהים. ב-2016-2015 סיימנו את הפרויקט, ואז אמרתי לעצמי, אוקיי, אני במקום אחר בחיים. עשיתי תפנית, התחלתי ברואי חשבון, ונהייתי עורך דין, ואז הפכתי להיות יזם נדל"ן, ואז אמרתי, אוקיי, אני במקום אחר בחיים. ואני רוצה להקטין סיכונים, ואני לא רוצה התקפות לב, ואני גם רוצה לא להיות בדרמות, להקטין. ואז נכנסתי להשקעות בתחום האשראי. האשראי מגובה הנדל"ן. עשיתי עסקה יחד עם מי שהשותפי היום, אודי פרונקין,
עסקה כנגד דירה ברמת אביב ג', אני גר ליד, נראה מאוד הגיוני, כסף על הרצפה, ובאמת זה היה משהו מאוד פשוט, זה היה משהו מאוד התאים לי, מאוד, מאוד hands on, מאוד מקומי, סיכונים נמוכים כי אתה נשען על בטוחה, וראיתי שזה מקום מצוין עבור הכסף שלי, והכנסתי כספים, ועוד הכניס כספים, אמרתי, תשמע, זה המודל הכי טוב שאני מכיר, עוד לא קראו לזה קרן, לא קראו לזה אשראי חוץ בנקאית, 2018, זה היה, לא יודע מה, קראו לזה הלוואות, ועשינו עשרות הלוואות, ואז התחלנו לפתח מערכות יחסים, משקיעים נוספים, ואז הקמנו קרן מסודרת, אחרי הפעילות הראשונה של קשרים 1, הקמנו את קשרים 2, עבדנו עם פמילי אופיס בצורה מסודרת, עובדים עם פרסום תוצאות חודשיות, עם אדמיניסטרטור by the book, וגדלנו בנישה ספציפית שהיא התאימה לי בתור בן אדם לאיפה שהייתי בחיים. ואני מאוד שמח שזה גדל, וזה תחום מאוד סולידי, מאוד רגוע, מאוד נחמד, שנותן פתרון מאוד טוב למי שמחפש השקעות אלטרנטיביות בשקלים. מדהים. אז זאת אומרת, אנשים לאורך הגיל שלהם הם משתנים בתור אנשים, הנסיבות משתנות. ושינוי כיוון הוא מתחייב, ומה גם שהיום הקריירות עד גיל 70 אתה מחזיק קריירה, פעם היית בגיל 40 כבר הולך למקום אחר, אבל היום אנחנו במאה ה-21, אנשים חיים עם קריירות מאוד ארוכות, רוצים לממש את עצמם, ורוצים להתאים את הקריירה למקום הנפשי והעסקי שהם נמצאים בו, מבחינת סיכונים, מבחינת סטרס, מבחינת הגשמה אישית, ולכן השינויי כיוון האלה, שאני חושב עליהם בדיעבד, הם היו לי מאוד מתאימים, הם היו מאוד נכונים ברמה של איפה הייתי בכל שלב ואת השינוי שעשיתי, ואולי עוד כמה שנים אני אעשה משהו אחר לגמרי, אז אין לדעת. אז השינוי כיוון הוא לדעתי דבר נכון, במיוחד בתקופות כמו שלנו. לגמרי, ואתה יודע, הפודקאסט הזה מדבר הרבה מאוד על העולם הפנימי של הבכירים, זאת אומרת, אני רוצה להבין, הדבר שאני הרבה פעמים אומר לאנשים לפני הרעיון זה שאני יוצר את הפודקאסט הזה ומראיין כאן אנשים כדי לשמוע, היום יש לי 5 עובדים, אני רוצה לשמוע מה יקרה כשיהיה לי 1,000 או 2,000 או 5,000 עובדים. אז העולם הפנימי הזה של יזמים שעשו הרבה דברים, שעבדו במספרים שאני לא מדמיין היום, אז זה ככה הסיבה שאני עושה את הפודקאסט הזה, ואני רוצה באמת מהניסיון מכל תקופות וכל שינוי הכיוון האלה שעברת, לשמוע ממך דווקא על העולם האישי שלך, על איך זה מרגיש לחתום עם השם שלך, עם החתימה האישית שלך על חוזים בשווי של מיליוני דולרים. זה לא עושה לך משהו, זה לא מקבץ לך איזה משהו בלב, בבטן, זה לא גורם לך להרגיש בצורה טיפה שונה, זה לא מקשה על השינה, בוא נגיד ככה בלילה, שמתעסקים בסכומים כאלה של מיליונים ומיליארדים אפילו. אני חושב שזה בעיקר תלוי לרמת הביטחון שיש לך במה שאתה עושה. לא יודעת אם הסכום הוא רלוונטי, הוא גם רלוונטי, אבל אם אתה מתחבר לדברים שאתה עושה ואתה מרגיש שהם יושבים נכון, והבדיקות שלך היו מאוד עמוקות, ואם אתה לוקח כסף של משקיעים, שזה הכסף הכי... זה כסף מיוחד כסף של משקיעים, כי הוא מבין רק רווחים. אם מדבר שתי על משקיעים, שהייתי בפמילי אופיס של אורק, אני יודע שאני דיברתי למי שהיה יצרן, אמרתי, תשמע, אני שומע את כל הסיפור שאתה אומר, אבל בסוף, מה שמעניין אותי זה להביא תשואה למשקיעים שלי, לבעלי בית שלי. ואותו דבר גם עם משקיעים אחרים. משקיעים אוהבים להשקיע, אם זה הולך טוב הם גאונים, אם זה הולך לא טוב אתה לא בסדר. זה הכלל עם משקיעים, לא משנה מתי, לא משנה באיזה תחום, סטארט-אפים, נדל"ן, השקעות. אתה צריך לדאוג שהמשקיע שלך ירוויח. וירוויח לא פחות ממה שאתה מבטיח לו. שזה הבסיס בסופו של דבר לעסקים מצליחים. אם המשקיעים מרוויחים מה שהם צריכים, הכל טוב. אם פתאום יש מתחילים סיפורים, אבל, תקשיב, כן, לא צפיתי, לא ראיתי, נשבר האמון. אם נשבר האמון בינך בין המשקיע, אתה כבר בסוף המערכת יחסים שלכם, ובסופו של דבר זה לא הולך למקום טוב. אז בהנחה שאתה פועל בצורה שאתה חושב שהיא אחראית, שהמשקיע יראה את מה שאתה מבטיח לו, ואתה עושה את הבדיקת נאותות בצורה מלאה, שזה כאילו כסף שלך, וזה באמת הכסף שלך. אתה מתייחס לזה כאילו זה כסף שלך, אתה בודק הכי הרבה שאתה יכול, אתה נותן את כל הלב והנשמה, ואז שאתה חותם גם על צ'ק קטן, גם על צ'ק גדול, אני חושב שאתה עושה את זה בלב שלם, כי אתה יודע שעשית, איפה לא, אם לא עשית אם לא בדקת עד הסוף, אתה אומר OPM, other people's money, ואתה חותם על הבא בעלה, זה נגמר רע. אבל אם אתה עושה את זה שקול, זהיר,
עם מלוא האחריות, עם מלוא הרצינות, כאילו זה כסף שלך, ואתה בדקת ואתה יודע את זה, אז אני חושב שגם אם זה סכום קטן או סכום גדול, התחושות הן טובות, ואם אתה עושה את זה ככה, אתה גם ישן טוב בלילה, כי אתה מרגיש שלקחת את הצעדים המתאימים כדי לדאוג לכסף שלך, של המשקיעים שלך, והכל יכול לקרות. מי כמונו יודע מה שקרה עכשיו, ב7 לאוקטובר, בשבת השחורה, אף אחד לא ראה את זה, הכל יכול לקרות. אבל אם אתה פועל נכון, בהתאם לערכים שלך, עם אחריות מקסימלית, אז אתה ישן טוב בלילה. מדהים, אני מאוד מאוד מסכים עם זה, ואני גם חושב שזה גם איזה עניין שמבדיל, אני חושב, באיזשהו מקום, תראה, כולם, צריך את כולם, כולם אנשים טובים, אני חושב שבסוף יש הבדל בהיבט הזה בין יזמים לבין, נניח, שכירים או אנשים אחרים, בהיבט הזה של לקיחת האחריות. זאת אומרת שבסוף שאתה היזם, שאתה המנכ"ל, שאתה הבעלים, יש לך אחריות מסוג אחר, ובתפקיד הזה, אם אין לך את היכולת לקחת אחריות, אם אין לך את היכולת לא רק להנהיג ולהוביל ולפטר ולגייס וכל הדברים האלה שהם נורא נורא חשובים, אם אין לך את היכולת לקחת אחריות, יהיה לך קשה מאוד להיות יזם, יהיה לך קשה מאוד להצליח לדעתי בתפקידים האלה. אני מנסה לחשוב היסטורית על האנשים שעבדו איתי. האנשים שהתקדמו זה אלה שהסתכלו על הכסף או על האחריות שלהם כאילו זה שלהם. עובדים שהסתכלו בתוך החברה על כל גרוש נאבקו כאילו זה שלהם, בסוף נהיו המנכ"לים. ואלה שהיו מנכ"לים והסתכלו על כל גרוש כאילו זה שלהם, והרוויחו ורבו והיו מאוד נאמנים לאחריות שלהם, בסוף נהיו בעלי חברות ונהיו יזמים. זאת אומרת, אני לא בטוח, הגישה של אחריות מלאה לכספים שאתה מנהל או לאחריות של מה שאתה עושה, זה לא קשור לפוזיציה, אלא איפה שאתה עובד, אלא יותר לגישה שלך, ואז פשוט אתה מתקדם. ללא קשר לטייטל, אם אתה מאמץ את הגישה של איחוד עניינים בין מה שטוב לך וטוב לחברה או טוב לבעלי המניות, בסופו של דבר זה נותן לך את המקסימום ערך, ולמשקיעים שלך. אז אלה האנשים שמצטיינים בסוף. האנשים שאכפת להם מאוד, הם דואגים לאחריות שלהם לא רק כדי לצאת ידי חובה, אלא כאילו זה שלהם ועושים את המקסימום. אלה בדרך כלל אנשים שגם מתקדמים בקריירה. לגמרי, ואנשים שגם מתקדמים, אני חושב, זה גם אנשים שיודעים לא רק למנף הצלחה, אלא גם להיבנות ולהתחזק מכישלון, ממשבר. וזה משהו שאין יזם שלא חווה, ואין איש מוצלח או לא מוצלח גם שלא חווה. תספר קצת אולי על האופן שבו אתה רואה משברים וכישלונות, איך אתה מתמודד איתם. שאתה נכשל, או שאתה כמעט נכשל, זה זוועת האלוהים. ואני לא מכיר מישהו שלא עבר מהמורות. כל הזמן אנחנו עוברים מהמורות. אני חושב א', רוב האנשים לומדים רק מהמשברים שהם עוברים. מניצחונות והצלחות, אתה לוקח את זה כמובן מאליו. ומשברים או טעויות או אתגרים בדרך כלל גורמים לך לשינוי. ואם אתה מכוון את עצמך לאיפה שאתה צריך להיות, אחרי שדברים לא הלכו כפי שאתה חושב, אז אתה בדרך כלל עולה מדרגה. אז המכה או הכפה שחוטפים, שהיא בלתי נמנעת, אין מישהו שלא חוטף. הכפות האלה, אם מסתכלים עליהם בצורה נכונה, ומבינים שזה שיעור, אולי זה טיפה אפילו רוחני, אבל אנשים שמסתכלים על כפות בתור שיעור שאתה מקבל מהיקום או מה שזה לא יהיה, בסופו של דבר נבנים מזה הרבה יותר. ובסופו של דבר הם מודים ברטרוספקט, בשלב שאתה מקבל את המכה זה זוועות האלוהים. אז אתה מקבל הרבה מאוד שיעורים, אתה מקבל שיעור בצניעות, שזה מאוד חשוב לאנשי עסקים. אתה מקבל שיעור בהבנה מה נכון ומה לא. אז המשברים האלה הם בלתי נמנעים, והחוכמה זה שאתה מקבל אותם, ולא בטוח שאני הצלחתי כל כך, כי המשבר הזה היללתי ואמרתי, איך יכול להיות? משבר של 2009, הייתי חברה ציבורית. תספר לי עליו קצת. הייתי חברה ציבורית, הנפקתי ב-2007, כי השוק היה מאוד חיובי, והפיתוי לגייס כסף ציבורי היה מאוד גדול, והכל היה קל. יש פעם ב-15 שנה תקופה שכל מה אתה תיאוריה אתה יכול לגייס עם חיוך ובנקי השקעות טוב לכל עסק. ובמקרה שלי ב-2007 הקמנו את הפעילות, גייסנו אג"ח, כי זה היה נכון, לא רצינו להידלל בגלל אקוויטי, אז גייסנו את האג"ח, וזה היה קל ונעים, וזה עוד כסף לעשות איתו עבודה, אבל אז ב-2009 פתאום הדברים השמיים מתקדרים, הכל מתהפך, ושהכל מתהפך, הכל מתהפך. הבנקים
שוק ההון, משקיעי פרייבט אקוויטי ולקוחות. שמה שנקרא שהשמיים מתקדרים ומתחילה הסופה, בדרך כלל זה נכון בהרבה מאוד מישורים, ואז הכסף פתאום נעלם בצורה מאוד מהירה, שזה מה שאנחנו חווים גם עכשיו. וזה היה משבר משמעותי, מה עושים, איך עושים, ומה שעשיתי זה הכנסתי שותפי אקוויטי, שבסופו של דבר עזרו מאוד, וכתוצאה מזה דברים הלכו טוב, אבל אין ספק שמשבר נותן לך תיקון בדרך שאתה הולך בה, שיעור חשוב מאוד בצניעות, או איך אני אומר, אנשים שלא צנועים, או ההיבריס, זה משהו שהאלים מענישים עליו ביתר שאת, יותר מדי. אם אתה גאוותן, וזה נורא קל להיות גאוותן שדברים הולכים לך טוב, אבל מי שגאוותן, שעון החול כבר יתהפך עליו, ובסופו של דבר הוא יקבל חוויה מענבת, או humbling experience, כפי שאומרים את זה באנגלית, שהיא בדרך כלל קשה לאין ארוך. זאת אומרת, העונש על גאווה הוא עונש גדול מאוד, ואני חושב שמרבית האנשים עוברים את זה בשלב מסוים בחיים שלהם. אז המשברים הם בלתי נמנעים, וכמה שאתה מצליח להפיק מהם יותר, ולהבין שזה בלתי נמנע, ולהבין שאתה צריך לתקן, וזה בסדר לתקן, אז כתוצאה מזה אתה רק צומח. ואתה לומד לנהל את האגו. אגו הוא חרב פיפיות, הוא גם לוקח אותך למעלה, אבל גם יכול לקחת אותך למטה, ואני חושב שאנשים צריכים לנהל, להיות מודעים לאגו של עצמם, להבין לאן זה לוקח אותם, ולאן זה, אתה לא רוצה שהוא ייקח אותך, ובדרך כלל משבר גורם לך להסתכל על עצמך ועל האגו שלך, ולחשוב איך אתה פועל בעתיד בצורה שהיא יותר ראויה. ואיך אתה באמת לוקח את 2009 לעתיד, מה שנקרא להיום? איך זה מנהל אותך, את ההחלטות שלך, את הדברים שאתה עושה היום? ב-2009 הבנתי שהנחות עבודה שנראות יציבות, הן לא באמת יציבות. זאת אומרת, אני הסתכלתי וראיתי ב-2009 דברים שבהיסטוריה האישית שלי לא האמנתי שיקרו. למדת כלכלה, חשבונאות, אתה רואה את השוק. ב-2009 היו תזוזה של לוחות טקטוניים. זאת אומרת, בר סטרנס נעלם, ואחריו לימן ברודרס נעלמו, ואחריו מריל לינץ' נעלמו. עכשיו, זה גופים שאם אתה משווה אותם לבנק הפועלים, לאומי, זה גופים לעין במכפלות אדירות, הם גופים ענקיים, הם גופים כאילו bigger than life. ואז אתה רואה איך פתאום קורים כאלה מקרים, וגולדמן סאקס מבקש הגנה להיות בנק קמעונאי, ו-AIG, שהייתי דירקטור ב-AIG, חברה מתוקתקת, מסודרת, רצינית, המניה שלה יורד ב-90 ומשהו אחוז, כי איזשהו לוויתן בלונדון עשתה מעשים. אחרי כאלה אירועים, ההבנה שלי הייתה שהכל יכול לקרות. ואין שום דבר שאפשר להסתמך עליו, כי הכל יכול להשתנות. גם אם תיקח את 2001, ב-9/11, גרתי בניו יורק באותו שלב, והתאומים נראו לי כמו הפירמידות, זה יהיה קיים עוד 4,000 שנה, ופתאום אתה מסתכל בבוקר ואין תאומים. ואם נסתכל גם מה שקרה לנו ב7 באוקטובר, וגם ב6 לאוקטובר 73, הנחת העבודה היא שהכל יכול לקרות. וחוויתי את זה על בשרי ב-2009, שהיה משבר כלכלי עצום, וצורת העבודה שלי היא כיום כזאת שאני מבין שהכל יכול לקרות, ושאנחנו מבינים מעט מאוד לגבי העתיד. ולכן הדרך הנכונה להתנהל זה לבזר סיכונים תחת ההנחה שהכל יכול לקרות. ואם אתה פועל בצורה של ניהול סיכונים תחת הנחות מחמירות, בדרך כלל מצבך יותר טוב. אתה לוקח פוזיציה מסוימת, והיא מצליחה לך, זאת לי באישי, שהלכתי על היזמות, הלכתי על יזמות סופר לקשרי, שלמזלי הרב, התחום הזה פשוט טס למעלה. ומזל, כאילו עבודה קשה ומזל, הביאה להצלחה משמעותית. אבל זה היה הרבה מאוד מזל. ואם הדברים הולכים דרומה, אז הכל היה, אז כנראה שלא הייתי מתראיין פה בפודקאסט. אז כיום, בעקבות 2009, בעקבות אירועים היסטוריים משמעותיים, שמוכיחים כמה אנחנו לא יודעים, ההסתכלות שלי היום זה ניהול סיכונים בצורה הכי טובה שאני יודע, תחת ההנחה שאנחנו יכולים לחוות שינויים משמעותיים, בהרבה מאוד דברים שנראים שהם כאילו לא יכולים לקרות. אז לא יכולים לקרות, אבל בכל מקרה הייתי שמח, תודה, בסוף יש הרבה מנכ"לים, הרבה מנהלים ששומעים את הפודקאסט הזה, וככה מקבלים ממנו את הערך ואת הכלים.
מה אתה יכול להגיד למי ששומע אותנו עכשיו, אם הוא רוצה ככה לקבל מהידע, מהדברים שאתה למדת, לקחים שאתה למדת על בשרך? דיברנו קצת על ניהול סיכונים, דיברנו על ביזור. יש עוד דברים ככה שהולכים איתך ותרצה לשתף? אני חושב שמבחינת cash flow, בסוף העסק זה cash flow. וחוב הוא טיפה דומה לסמים. הוא נורא נעים שאתה לוקח את הכסף, אבל אחרי זה שאתה צריך להיגמל, אתה נגמל בזמן הכי גרוע, והנושה, בניגוד לאקוויטי, הנושה, אם אתה לא משלם לו בזמן, הוא יכול לקחת לך את הביזנס. לכן ההמלצה שלי זה מאוד להיזהר עם חוב, לנהל אותו בצורה מאוד מאוד שמרנית, ולהשאיר תמיד עודפי מזומן ליום סגריר. העודפי מזומן שמשאירים בעסק עולים לך בצורה, עולים לך שאתה לא הולך לעבודה, אבל כמה שאתה משאיר לעצמך רזרבות כלכליות לשינוי שיקרה, אני חושב שבסופו של דבר זה פרמיית סיכון שאתה משלם עליה, כמו לביטוח. אתה משלם לביטוח כי קרה אירוע קיצוני, אתה יוצא ממנו. להשאיר רזרבות מזומן ולנהל את החוב שלך בצורה מאוד שמרנית, אתה תרוויח פחות אבל אתה תשרוד. זאת אומרת, אנשים, אף אחד לא מתבאס נורא מזה שהוא ירוויח פחות. אבל אם אתה פתאום out of business כי ניהול הקש שלך לא היה מספיק נכון, אז אתה פשוט יוצא מהמשחק. לכן זה העצה שלי, עצה שמרנית, להשאיר יותר כסף בצד ליום סגריר, לנהל חוב בצורה הכי זהירה שאפשר, אפילו במחיר של גדילה, אפילו במחיר שלו הוא לקח יותר, וכתוצאה מזה הוא בנה עוד בניין, עוד מגדל, עוד מגדל. באיזשהו שלב, בין 5 ל-10 שנים, מגיע תיקון. ואז פתאום כל האקסיומות משתנות. קורונה, מלחמה, 2009, כל כמה שנים קורה אירוע שמי היה מאמין שיקרה, ואז אם המוזיקה נגמרה במשחק של משחק הכיסאות, ובאותו רגע אין לך את היתרות מזומן כדי לשרוד תקופה קשה, אתה נכנס לאיזשהו דרמה שעדיף לא להיכנס אליה. לגמרי, לא רק דרמה, אתה יודע, זה משהו שבאמת יכול, כמו שאתה אומר, להפיל אנשים מהכיסא, ולסגור עסקים. זה קורה לא מעט לצערי, זה קרה לא מעט בקורונה, זה קורה לא מעט גם עכשיו, ואני חושב שבסוף הרבה כמו שאתה אומר, תזרים זה משהו שהוא בסוף המלך בעסק, וחייבים להבין אותו נכון, וחייבים לנהל אותו נכון, וחייבים להתכונן, כמו שאתה אומר, לא יודע אם לגרוע מכל, כי לגרוע מכל לא תמיד אפשר להתכונן, אבל תמיד אפשר לדאוג שאם יקרה משהו רע מספיק, יכולים... צריך לעשות תרחישי סטרס טסט, לעשות איזה שהם תרחישים, זה מבאס, כתוב מה יקרה אם יקרה הדבר הרע הזה, אבל אני צטט את אנדי גרוב, שאומר רק הפרנואידים שורדים. אני חושב בעסקים זה די נכון, מי שמסתכל עמוק ומריץ תרחישים שהם לא חיוביים, ומתכונן להם בצורה מתאימה, הסבירות שהוא ישרוד יותר, היא באופן טבעי יותר ארוכה. לגמרי, אני מסכים איתך. ככה, אמנם יחסית פרק קצר, אנחנו נעשה אולי פרק ב' בהזדמנות, יגאל, אבל לקראת סיום, אני רוצה לשמוע, להבין ממך, תובנה אחת, או רגע אחד, בכל הקריירה העסקית שלך, שהיא בלתי נשכחת מבחינתך, שזה משהו, זה דבר אחד הלך איתך, דיברנו קצת על 2009, יש משהו שחי אצלך בנפש העסקית שלך אפילו יותר עמוק מזה? כן, היה לי קטע נחמד שצריכתי לקנות את המגרש ב6/10/2006, קניתי את המגרש בשדרות רוטשילד. והייתי בן 38, והרגשתי שאני קופץ פה לליגה שלאו דווקא אני עשיתי משהו כזה, וקיבלתי מלא ברכות, בוא נעשכתן, קניתם את המגרש ברוטשילד, ובלב אמרתי, אוקיי, אתה נכנס פה לסיפור שאתה לא יודע בדיוק איך הוא ייראה, תהנה מהיום-יומיים האלה שכולם אומרים לך סחטן, כי אחר כך יהיה לך מאוד מעניין, והרגשתי מאוד טוב עם עצמי כזה, שאני גם רואה את הסיכונים שיהיו, לא היה לי צלט של מושג כמה הדברים יהיו עוד מורכבים, אבל כן, זה היה איזושהי נקודת מפנה, שסגרנו עסקה, והבנתי
הקריירה שלי השתנתה באותו רגע. לגמרי, הרבה עבר באמת על המגרש הזה, ומאז בעיקר שעומד שם בניין, וכל הדברים האלה, וזה באמת, אתה יודע, אני חושב שבסוף מה שיפה ומיוחד, סליחה, באמת עשית קצת מכל דבר כזה, אבל בכל דבר השארת אימפקט מאוד מאוד גדול, שזה בעיניי מאוד מאוד מרשים, ובכלל אקלקטי, אני לא חושב שיש הרבה יזמים שבאמת התעסקו, אין זון כמוך בהרבה מאוד דברים כאלה, גם במשפטים, וגם ביזמות נדל"ן, וגם בקרנות, זאת אומרת, יש פה באמת הרבה מאוד דברים שעשית, שהם כולם, על כל אחד מהם יכולת לבסס קריירה שלמה, בוא נגיד כך. כן, זה נכון. אני חושב שהייתי, פשוט היה לי הרבה מזל. היה לי הרבה מזל שעשיתי שינויים שהתאימו, זה יכול גם להיגמר אחרת. אני חושב שמזל זה דבר מאוד חשוב בחיים, ולשמחתי עד עכשיו פחות, היה לי מזל, ועכשיו אני מקטין סיכון. זה ההסתכלות שלי. אתה מקטין את המזל. מקטין סיכון. את פקטור המזל שם. אני משתדל לא להיות גמבלר, לא להמר על דברים, אלא לנסות כמה שיותר בעסקים שאני עושה, שתוצאות תהיינה קשורות לפעילות הישירה שלנו. מעולה, אני חושב שזה רעיון טוב, ואנחנו בהחלט נמשיך ונעמיק בזה, כמו שאמרנו בהמשך. יגאל צמח, קרן קשרים, המון המון תודה לך על הפרק הזה. תודה רבה לך. שנתראה בפרקים הבאים, להתראות, ביי ביי. תודה רבה שהאזנתם. הפודקאסט הזה הוא בשבילי דרך, ואני אשמח מאוד אם תהיו חלק מהדרך שלי. תשתפו את הפודקאסט הזה לחבר, חברה, מישהו שיכול ליהנות ולהרוויח ממנו. מוזמנים לשמוע את הפודקאסט וגם לדרג אותו ב5 כוכבים, בספוטיפיי, אפל וגוגל, ולעקוב אחריי ואחרי מה שאני עושה ב-oreliaz.com. תודה רבה שהאזנתם. נתראה בפרקים הבאים.